שלום לכולם, אנחנו במבחן עשרת ראשונה, מבחן אימון. אז בואו נתחיל. ענו על השאלות. אני קוראת, המספר הקודם ל-11 הוא. המספר הקודם ל-19 הוא. המספר העוקב, שימו לב, העוקב עכשיו, קודם היה הקודם, עכשיו העוקב, ל-15 הוא. ואחרון חביב, המספר העוקב ל-14 הוא. שימו לב לקודם ולעוקב. הקודם היה קודם. הקודם והעוקב. אז תעזרו בציר המספרים ונעבור לשאלה הבאה. פיתרו, פה מבקשים מאיתנו לפתור, תרגילי חיבור וחיסור. אז בואו נראה קודם את זה. 18 פחות 13, למה זה שווה? 17 פחות 4, למה זה שווה? 2 ועוד 12 ועוד 2, למה זה שווה? תעזרו בציר המספרים, יהיה לכם הרבה יותר קל. 14 ועוד 5, 19 פחות 16, 15 ועוד 5 פחות 10. תבדקו את עצמכם אם אתם יכולים בעזרת ציר המספרים, תעזרו בו. ולשאלה הבאה, התאימו סימן ועוד שווה, גדול, קטן או שווה. אז פה 5 ועוד 11, האם זה גדול, קטן או שווה? מ-16. 14 ועוד 5, האם זה גדול, קטן או שווה? ל-17. 20 פחות 1, האם זה גדול, קטן או שווה? ל-18. ותעזרו בציר המספרים. לשאלה הבאה, אתם יכולים לעצור פה את ההקלטה בכל דף ולראות, להעתיק את זה למחברת או לנייר או משהו, ולראות אם אתם יכולים לפתור את התרגילים האלה. זה בשבילכם, זה לאימון. איזשהו מספר ועוד איזשהו מספר שווה ל-11. ומספר שונה ממה שבחרתם ועוד מספר שונה ממה שבחרתם שווה ל-11. ועוד משהו שונה, תבחרו שני מספרים שונים וגם הם שווים ל-11. ותראו, תיקחו לכם את 11 כתוצאה ותראו איזה מספרים אתם יכולים משמאל ל-11 על ציר המספרים להגיע ועוד. תרגיל חיבור. תעברו עכשיו, תעצרו את ההקלטה, תסיימו אותה ותעברו לראות אם אתם פתרתם נכון את המבחן הזה. עכשיו יש מבחן, יש תשובות למבחן הזה.